איזה יופי שבאתם היום חברים, נתחיל פה מיד עם כמה תרגילים. נעמוד בפיסוק לא גדול ברגליים, נשים את הידיים על המותניים, הראש במעגל ועכשיו האגן, נרים את הידיים, ניגע בענן, ננער נשק שם ונרוץ במתכון, נרד כמו צפרדע, התחממנו פתאום, נקפוץ עם ידיים לעננים, מוכנים? זמן לזוז, מתחילים. היום ילדים נטוס במטוס, אבל קודם כל בואו נבדוק את כל החלקים שלו. נתחיל בכתפיים, שהן הכנפיים, כל כתף תסתובב לסחור סחור, פעם קדימה, ואז לאחור. ועכשיו נבדוק את שאר האגפים. מוכנים? נסובב מרפקים לשני הצדדים. פעם ביחד ויד אחרי יד. נסובב גם אגן לנחיתה כמובן, שיהיה לנו נוח כשנמחת על ענן. עכשיו בין הידיים, ההגה הגדול, נפנה לימין ואחר כך לשמאל. נמתח את ההגה לפנים ונבדוק גם את הגלגלים. רגל אחת, נרים ונחזיר, גם את השנייה, זה פשוט אדיר. עכשיו רגל הצידה, בלי ליפול, וגם את השנייה, ימין וגם שמאל. נרים את הצעיף, גבוה למרום, נקפוץ עם הרגליים, צמודות במקום. נפתח ונסגור בידיים ישרות, עוד מעט ממריאים, חיגור חגורות. עכשיו מטוסים, אתם מוכנים? בואו אל מסלול ההמראה, פרסו את הכנפיים, עוד מעט ממריאים. נתחיל בקפיצות קטנות עד שנמריא, צעיף בין הכנפיים, הנה אמרנו, נפרוס את הידיים רחב לצדדים, נסתובב בשמיים כמה פעמים. פעם אחת נסתובב לצד שמאל, ועכשיו עוד סיבוב לימין, זה הכל! איזה כיף לטוס בשמיים בין העננים! פעם אחת נסתובב לצד שמאל, ופעם שנייה לימין, זה הכל! וואו, איזה כיף! ועוד רגע, ילדים, הטיסה שלנו מסתיימת, ואנחנו נוחתים. מוכנים? ידיים לצדדים, ניקונו לנחיתה! נשכב על הגב, הידיים לרצפה! נאשר ונכופף את גלגלי הרגליים, רגל שמאל לרצפה וימין לשמיים, מסתובבת שלוש פעמים. אחת, שתיים, שלוש. זה גדול, קדימה לצד השני. אחת, שתיים, שלוש. רגל שמאל ועכשיו סיבובים בשתי הרגליים, לשני הכיוונים, כיף כפליים. וזהו, נחתנו נחיתה רכה, המטוס שלנו בכושר נפלא. איזה כיף, אלופים, הייתם נהדרים! כל הכבוד! אחרי שטסנו באוויר, בואו תראו איך אפשר לטוס גם על הדשא מתחת לבית או בפארק במשחק תופס צבעים. אין דבר יותר כיפי מלרוץ בחוץ. ותופסת היא אחד המשחקים הנפלאים ביותר שיש. אבל תופסת יכולה להיות גם מצחיקה וגם מאתגרת. ובכל פעם אפשר לשחק תופסת אחרת. למשל, תופסת צבעים. התופס מכריז על צבע, וכולם רצים לחפש משהו בצבע הזה. צבע ורוד! ונוגעים בו במשך 10 שניות לפחות. נגעתם? ניצלתם מתפיסה. נתפסתם? לא נורא. עכשיו תורכם להכריז על הצבע הבא. בהצלחה. צבע ירוק. איזה כיף היה להתאמן היום. רצנו, קפצנו, היה שיגעון. ועכשיו, רגע לפני שסוגרים, נוריד את הקצב, נרפה את השרירים, נרים יחד את שתי הידיים, גבוה גבוה, עד
לב השמיים, נעבור לפיסוק. אחד האחרון, נעביר את הידיים, ננופף לשלום. כמה טוב שהייתם איתנו, תודה, זמן לזוז. נתראה בתוכנית הבאה.